במקביל לאמריקאים, מדינה נוספת שמקפידה להכניס סיוע הומניטרי לעזה מתחילת המלחמה כדי להגדיל שם את ההשפעה שלה, איראן. רועי קייס, אתה מפרסם הערב תיעודים שאמורים להדאיג מאוד את מדינת ישראל. נכון מאוד, מאיה. תראי, מתברר שהסהר האדום האיראני, על הנייר ארגון הומניטרי איראני, הקים בדרום הרצועה ובצפון הרצועה בתי תמחוי לתושבים לעזה, בעיקר לשם חלוקת מזון. כך עולה מתיעודים שאנחנו מפרסמים הערב, מהימים האחרונים מרצועת עזה. אפשר לראות את הדגל האיראני באותם בתי תמחוי. עכשיו תראי, זה קורה כאשר בימים האחרונים נשיא הסהר האדום האיראני אומר ש10,000 טונות של מזון וציוד רפואי עברו עד כה מאיראן לרצועת עזה. לא ברור כמה באמת נכנס. אבל למה זה מעניין, מאיה? כי בחודש נובמבר דווח כי במהלך פגישה נדירה בין נשיא מצרים עבד אל פתאח א-סיסי לנשיא איראן ראיסי בשולי כנס בסעודיה, ראיסי העלה בקשה שמצרים תאפשר הכנסה של סיוע הומניטרי איראני לתוך רצועת עזה. א-סיסי אמר לו שזה בעייתי כיוון שישראל מתנגדת לכך. שהתיעודים האלה מהימים האחרונים מראים שהסהר האדום האיראני כן נוכח בעזה גם בצפון וגם בדרום באזור רפיח. ולמה זה אירוע חשוב? כי כל דריסת רגל איראנית בעזה היא פתח פוטנציאלי לחדירה של גורמי מודיעין איראני בחסות אנשי סיוע הומניטרי, אותם אנשי הסהר האדום האיראני, וזאת, כפי שאת ציינת, בשורה מדאיגה מאוד לישראל.